יהודיות יקרות, לולא הייתן יודעות עד כמה הצניעות שלכם חשובה לבורא עולם, אף פעם לא הייתם מסכימות ללבוש אפילו בגד אחד שהוא לא צנוע. החיילים שלנו נמצאים כרגע בשדה הקרב, החיילים שלנו ואנשי כוחות הביטחון. הם מוכנים להקריב את החיים שלהם על מנת שאנחנו נחיה חיים מאושרים ובטוחים. לכן יהודיות יקרות, גם אתן יכולות לעזור להם. איך אתן יכולות לעזור להם? אתן יכולות קודם כל להקריב את כל הבגדים הלא צנועים שלכם ולזרוק אותם לפח. אתן יכולות לקבל על עצמכם קבלה של ללכת לארון בגדים, לשלוף משם את כל הבגדים הלא צנועים ולזרוק אותם להשפעה או לשרוף אותם. כמובן שלא להעביר אותם הלאה לבנות אחרות כדי להחטיא אותם, לזרוק לפח או לשרוף אותם בחוץ, את כל הבגדים הלא צנועים. זה הדבר הראשון והקבלה הראשונה. הקבלה השנייה שאתן יכולות לקבל עצמכן זה להיכנס לרשתות חברתיות ולמחוק משם את כל התמונות הלא צנועות שלכם. אתן לא יודעות כמה כל קבלה שלכם, כל קבלה קטנה כזו שלכם מרידה את השמיים, מרידה את העולמות העליונים, ובורא עולם אומר, זו הבת שלי, זו בת של מלך, בה אני גאה, אני כל כך גאה בה, ובשביל המעשה שהיא עשתה אני אגאל את עם ישראל. כל קבלה כזו שלכם יכולה לעזור לנו למזער ולצמצם את הנזקים, לצמצם את העבדות. יהודיות יקרות, בבקשה מכם, אנא מכם, קבלו החלטה. כל יהודיה עם קצת שכל וקצת רגש תקבל על עצמה החלטה שבעזרת השם היא הולכת לארון בגדים וזורקת את כל הבגדים הלא צנועים, או נכנסת לרשתות חברתיות ומוחקת את כל התמונות הלא צנועות. תקבלו על עצמכם את אחת מהקבלות האלו. תרשמו לנו כאן למטה איזה קבלה בחרתם לקבל על עצמכם, ובנוסף לזה אני רוצה שכל יהודיה שרואה את הפוסט הזה תפיץ אותו הלאה על מנת שנגיע לכמה שיותר קבלות בעזרת השם. ואני רוצה בנוסף לזה שתתייגי למטה לפחות עוד 3 חברות על מנת שה3 חברות האלו יוכלו גם הן לקחת על עצמן או צניעות, או לזרוק את כל הבגדים הלא צנועים, או למחוק את כל התמונות הלא צנועות מהרשתות חברתיות. כל מעשה שאתן עושות יהודיות יקרות, אתן לא יודעות איך זה מרעיד את העולמות העליונים, וכמה בורא עולם גאה בכם. בורא עולם גאה בכם, כל כבודה בת מלך פנימה, בעזרת השם שבזכות המעשים שלכם, המעשים הטובים שלכם, נזכה להיגאל במהרה בימינו, אמן ואמן.